מורי רבותיי, שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו בגמרא בדף כ"ט עמוד א', אנחנו נשתדל היום בעזרת השם גם לסיים את הפרק וגם להתחיל את הפרק הבא שעוסק בענייני שבועת העדות. למדנו אתמול את המשנה כאן בדף כ"ט, המשנה שעוסקת בענייני שבועת שווא ומגדירה מהי בדיוק שבועת שווא, והדיון שסיימנו באמצעו אתמול היה דיון בשאלה מדוע כאשר אדם מתאר שהוא ראה גמל פורח באוויר זו בהכרח שבועת שווא, האם לא הכל בעיני המתבונן? נכון, זה לא באמת היה גמל מעופף, כי אין גמלים מעופפים, אבל זה היה משהו שנראה מאוד דומה, משהו שנראה מאוד מזכיר, ככה הוא מכנה את זה וככה הוא קורא לזה, ועל כן יכול להיות שאנחנו מפרשים את הדברים כפי שהוא רוצה, ולא בעיניים הסובייקטיביות שלו, ולא בעיניהם של אחרים. אז זה מה שעלינו אתמול, זה הספק של הגמרא, ואנחנו צריכים לעבור עכשיו להוכחה הבאה, ואני כמה פעמים הבטחתי כשנגיע לגמרא בדף כ"ט, משום שכאן הגמרא משלימה איזושהי נקודה שכבר נזכרה שוב ושוב לאורך הפרק, וקשורה גם לסוגיה הגדולה של שבועה על דבר מצווה. אז שוב אני אומר, השאלה היא האם הכל בעיני המתבונן, האם הכל מה שהוא התכוון לפרש את דבריו, או שאנחנו מפרשים את דבריו באופן אובייקטיבי, וכדי להוכיח את הדבר הזה, הגמרא מביאה ברייתא מאוד מאוד מיוחדת ולא שגרתית. אז אנחנו בגמרא דף כ"ט עמוד א', בערך 8 שורות לפני השורות הרחבות, תשמע. וכן מצינו כשהשביע משה את ישראל אמר להם, דעו שלא על דעתכם אני משביע אתכם, אלא על דעת המקום ועל דעתי. כלומר, גם אם אתם אמרתם שאתם נשבעים לקיים את התורה, אבל התכוונתם כך, התכוונתם אחרת, לא. אני משביע אתכם על דעת המקום ועל דעתי. אומרת הגמרא והמי, למה להו קיימו מי דאמר אלוה? אבל למה הוא צריך להשביע אותם על דעת המקום ועל דעת משה? למה הוא לא מספיק להשביע אותם על דעת עצמם? עצמם. תשבו שאתם מתחייבים לקיים את התורה, תשבו שאתם תקיימו מה ידע אמר אלוה, תקיימו את כל מצוות השם. לאו משום דמזקי הדעתי או עבודת כוכבים, הם ישבו ויאמרו, אנחנו נקיים כל מצוות אלוה. יבואו ויתענו, מה התכוונו כשאמרנו מצוות אלוה? מצוות עובדי כוכבים. לאו משום דמזקי הדעתי או עבודת כוכבים, אומרת הגמרא, לא, משום דעבודת כוכבים, נמי יקרא אלוה דכתיב אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. כלומר, לו הם היו ממש נשבעים בשם המפורש וכו' וכדומה, כמו שמה תכף תגיד, הנה חינמי. זה לא הכל בעיני המתבונן. זה אמירה אובייקטיבית, מה שמשמע מדבריכם, נשבעתם לקיים את התורה ונגמר. אלא שאם הם היו נשבעים במילה אלוה, המילה אלוה יכולה להתפרש גם בדיוק ההפך. המילה אלוה יכולה להתפרש על אלוהי כסף ואלוהי זהב, ולכן משה היה צריך להשביע אותם על דעתו ועל דעת המקום, ולא רק על דעת עצמו. אומרת הגמרא, ולמה לו קיימו תורה? אז זו, המילה אלוה אמרת שהיא מילה בעייתית, כי אפשר להבין אלוהי כסף ואלוהי זהב. אז קיימו תורה. נראית הגמרא, חד התורה. בסדר, יש הרבה תורות בתורה. זו תורת העולה, תורת החטאת. נשבענו לקיים את התורה, הכוונה תורה אחת, בסדר? ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. את זה נקיים. כל השאר זה המלצה. ולמה קיימו שתי תורות? אומר, את כל התורות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אומרת הגמרא, תורת חטאת, תורת אשם. אם היו אומרים שתי תורות, אז כאילו לכלול גם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה, עדיין הם אומרים, לא, הכוונה, תורת חטאת ותורת אשם. קיימו כל התורה כולה. אז שיגיד להם בפירוש את כל התורה. אומרת הגמרא, עבודת כוכבים. נאמר מה, חמורה, עבודת כוכבים, שכל הכופר בא, כמודד בכל התורה כולה. ואנחנו נשבענו לקיים את כל התורה כולה, ומה כוונתנו? כוונתנו לא לעבוד עבודה זרה. לזה אנחנו מוכנים. השאר, לא מחיים. ולמה להו קיימו מצווה? טוב, אמרת שגם המילה תורה היא מילה בעייתית, כי אפשר להגיד תורה אחת, שתי תורות. טוב, נו, לא הלך. המילה אלוה לא טובה, המילה תורה לא טובה. תגיד להם קיימו מצווה. ולמה להו קיימו מצווה? אומרת הגמרא עוד פעם, יענו אחד המצווה. נבחר לך מצווה אחת חביבה, אותה נקיים, השאר לא חשוב. קיימו מצוות. תגידו דרתי, בסדר, נקיים שתי מצוות, מיעוט רבים שתיים. כל המצוות כולה, שישבו לקיים את כל המצוות כולה, שאומרת הגמרא, מצווה ציצית. דאמר מרש, כולה מצווה ציצית, כנגד כל המצוות כולה. שאמרנו לקיים את כל המצוות, התכוונו למצווה ציצית ששקולה כנגד כולם. ולמה להו קיימו 613 מצוות. נו, ועכשיו מה הם יכולים לפרש? מה הם יכולים להתחמק? אומרת הגמרא, טוב נו, בוא נחזור לשיטתך ולטיימיך, רוס, זה מה שאתה התכוונת מקודם, למה לא על דעתי, על דעת המקום למה לי? אולי זה מה שיפריע לגמרא, למה צריך גם על דעת המקום וגם על דעת משה רבנו? הרי משה רבנו לא מתכוון לכל הפירושים האלה, לאלוהי עבודה זרה, לשתי תורות בלבד, למצוות ציצית, משה רבנו מתכוון להכל. למה צריך על דעת המקום? אלא כי היכי דלא תהא והפרה לשבועתי. כלומר, באמת, כל הסיבה שהייתה כל כך חשוב להישבע על דעת משה ועל דעת המקום, זה רק כדי שאי אפשר יהיה להפר את השבועה. טוב, זו הסוגיה.
הסוגיה הזאת כבר עירו ראשונים ואחרונים, שהסוגיה הזאת היא באמת סוגיה תמונה. ויש פה כמה וכמה דברים שאפשר לדון. הנקודה, ראש וראשון דיינו פה בכל מיני נידונים הלכתיים. כי כאמור, ההקשר הוא הקשר הלכתי. האם כאשר אדם נשבע, הוא יכול להגיד התכוונתי ככה, התכוונתי ככה, התכוונתי ככה, או שיש איזושהי פרשנות אובייקטיבית גם לדברים שלו. אז זו השאלה הראשונה, ומה מסקנת הסוגיה? מה מסקנת הסוגיה? לכאורה, שהגמרא, הייתי אומר, נמנעת מלהכריע בדבר הזה. כי רצינו לומר שהם יכולו לפרש את דבריהם בחירות גמורה עם כל מיני פירושים מוזרים, והגמרא כל פעם הקשתה ותרצה, הקשתה ותרצה, ואין אמירה חד משמעית לגבי הנושא. עד כמה אדם יכול לפרש את דבריו באופן עצמאי לחלוטין? והזכרתי כבר שהגמרות בנדרים מרחיבות יותר בנושא הזה של אדם שאומר נודר לחרם, הוא אומר החפץ שיהיה חרם, מה זה חרם? חרם, זה הולך לכהנים, זה הקדש. הוא אומר, לא התכוונתי אלא לחרמו של ים. כלומר, כל מיני אנשים שמנסים לפרש את דבריהם בדרך רחוקה ונפלאה, מה שנקרא בראשונים. אז זה נידון הלכתי אחד, נידון הלכתי אחר שקשור פה לסיום הסוגיה, זה ששבועה על דעת רבים אין לה הפרה. מה זה שבועה על דעת רבים? מי זה רבים? אנחנו יודעים בדרך כלל שמיעוט רבים, שניים. אבל האם שבועה על דעת שני בני אדם אין לה הפרה? בדרך כלל מה שנאמר ששבועה שאין לה הפרה זה על דעת הרבה אנשים. טוב, אז השאלה כאן בעצם היא, שזה על דעת משה ועל דעת המקום, אז כמה אנשים זה? כמה סופרים? זה שניים נחשב? שלושה, ארבעה? יש כאן ראשונים שאומרים, זה ודאי נחשב שלושה, כי לא תהיה כהנת כקונדקית. כלומר, אם כל בן אדם נספר כאחד, אז מה, גם הקדוש ברוך הוא יספר כאחד? לפחות מגיע לו שני מושבים. זה נשמע מצחיק, אבל תסתכלו בריטווה ובראשונים אחרים זה כתוב, והשאלה הזאת הייתה שאלה מאוד משמעותית, היא כידוע במשך הרבה שנים חרמי הקהילות ונדרי הקהילות ונדר על דעת רבים, זה היה כלי מאוד מאוד חזק בקהילות, זו גם אחת הסיבות שאנחנו רואים כל נדרי בתחילת יום כיפור, כדי להתיר את פעלי מעבריינים, כדי שכולם יוכלו להתכנס למקום אחד, ולכן באמת השאלה הזאת של, מה זה נדר על דעת רבים ואיך אפשר להתיר אותו, גם התוספות כאן בתחילת כ"ט עמוד ב' מדברים על זה. בקיצור, כל זה נידון אחד, זה הנידון ההלכתי שיש כאן בסוגיה. אבל כמובן שאני חושב שאת רובנו מה שיותר מטריד כשנודעים סוגיה כזאת זה, רגע שנייה, אני אזכיר עוד שאלה. שאלה השנייה היא, נניח בני ישראל מנסים להתחמק, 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 לא רוצים להישבע על התורה, מה תעזור שבועה? כלומר, אלמלא היו נשבעים על התורה, לא היה צריך לקיים אותם. אלמלא משה רבנו השביע אותם על דעתו ועל דעת המקום, אז לא היה צריך לקיים את התורה? מה הסיבה בכלל שצריך לקיים שבועה? למה אדם צריך לעמוד בשבוע התורה? כי כתוב בתורה שצריך לקיים שבועות, כלומר, מה בעצם קורה? השאלה הזאת השנייה מוליכה אותנו למה שתחלתי לומר מקודם, השאלה השלישית כאן בסוגיה, והיא באמת, מה העניין? מה ביקשו חז"ל ללמד כאן? אז אפשר לומר, חז"ל ביקשו ללמד כאן את מה שנאמר במקום אחר, הביטוי הידוע שגם רש"י מביא, כתינוק הבורח מבית הספר. כלומר, עם ישראל אחרי מתן תורה, בהתחלה מתן תורה התלהבו, אמרו נעשה ונשמע, אבל מהר מאוד הבינו, רגע, אולי זה מקח טעות, אולי לא היה כדאי, אולי לא היה שייך. כתינוק הבורח מבית הספר. ואז הם באו ואמרו, עזוב, לא התכוונתי לזה, לא התכוונתי לזה, לא התכוונתי לזה, מנסים איכשהו להתחמק מן השבועה. תראו, יש כאן תוספות ממש קצרצר בדף כ"ט עמוד א', התוספות ער לנקודה הזאת שהזכרנו, התוספות שהשביע משה את ישראל, מקשה התוספות, קצת קשה, מה הייתה מועלת השבועה, כמו שהיה ירא שעבדו עבדת כוכבים, כמו כן היה לירא, פן יעברו השבועה, כלומר, מה בעצם נותנת לך השבועה הזאת, ולמה היא יותר חשובה מדברים אחרים. טוב, אז כאמור יש להעריך בדבר הזה, אני רק אומר במילה אחת, שכנראה השאלה שנמצאת כאן בסוגיה, שעומדת כאן ביסוד הדיון, אם הזכרנו את אותן סוגיות במסכת שבת, מדברות על תינוק הבורח מבית הספר, קפה עליהם ארכי גיגית, אמרו נעשה ונשמע, בעצם יש התלבטות, ורואים את זה במקורות בהרבה מקומות, התלבטות שהייתה בחז"ל, מה עדיף? האם עדיף לראות את התורה כמשהו שאתה מקבל כהנחתה, כקפה עליהם ארכי גיגית? אין לך אפשרות לבחור, אין לך אפשרות לקבל, אין לך אפשרות להעיר, זהו. ואם לאו, שם תהיה גבורתכם. האם תורה כזאת שבאה בכפייה גמורה, בלי שום יכולת לבחור ולהחליט, עדיפה על תורה שמקבלים מרצון, שמסכימים, שאומרים נעשה ונשמע? הרי האדם בשבוע פרט לאנוס, זה אחת ההלכות הכי חשובות שראינו כאן בפרק. ויש אחרונים ששואלים את זה, איך כפה למר כגיגית, מה זה משנה שקיבלו את התורה בשבועה? הרי זה האדם בשבועה פרט לאנוס, לא ניתן להם אפשרות אחרת אם כפה למר כגיגית. ואני חושב שזאת שאלה מאוד מאוד עמוקה במחשבתנו. האם עדיף
להגיע למצב שבו אתם חייבים לקבל את התורה ככה וזהו, או שצריכה להיות כאן גם איזושהי הזדהות, גם איזושהי קבלה מרצון, איזושהי נכונות, והשבועה הזאת והניסיונות כאילו להתחמק מן השבועה ולהגיד לא התכוונו, לא התכוונו לזה, לא התכוונו לזה, בעצם בא לומר אנחנו רוצים לדחוק אתכם לפינה ותגידו אתם בדיוק מה אתם מתכוונים. האם אתם יש לכם גם את הרצון לקבל על עצמכם את קיום מצוות התורה? זו כנראה השאלה העקרונית שעומדת כאן ביסוד כל הדיון המיוחד הזה. יפה, אז עד כאן לגבי הסוגיה של פרשנות אובייקטיבית או סובייקטיבית את דבריו של אדם, ואגב אורחה העניין המיוחד הזה של שבועה שנשבוע ישראל שמשה רבנו השביע אותה, ואנחנו חוזרים רק להשלים את משנתנו לגבי שבועת שווא. דוגמה נוספת לשבועת שווא זה אם לא ראיתי נחש כקורת בית הבת. טוב, יש נחשים גדולים בדרך האדם מפרשת בראשית, יש לו איזשהו מריבה עם הנחש, ואדם רואה נחש שהוא מאוד מאוד ניבל, והוא אומר ראיתי נחש ענק כקורת בית הבת. אומרת הגמרא, אם זה לא יכול להיות ולא, והוא דאבה בשני שבור מלכה, הו אחד דאחזיק תליסר אורוות הטיבנה. כלומר, היה נחש שבלה 12 אורוות של טבל. אתם קוראים לזה אנקונדה, נכון? איך קוראים לזה? לנחשים הענקיים שיכולים לבלוע משהו, איזשהו נחש אימתני כזה, ובוודאי כקורת בית הבת, אמר שמואל, בטרוף. כלומר, מדובר על הצורה שיש לו על הגב. אומרת הגמרא, כולו נמי מיטרף טריפין. כלומר, כל הנחשים יש להם איזושהי צורה וחברבורות כאלה על הגב. נהגמרה בשגבו תרוס. כלומר, אם אמרת, כנראה היו נחשים מצויים בבבל באותה תקופה, והם היו נחשים, אולי לא הכי סימפטיים, אבל לא כל כך גדולים, ואם אמרת שראיתי, לא יודע מה, צף הארץ ישראלי כקורת בית הבת, זה לא יכול להיות. בנערות, בדרום אמריקה, אולי יש נחשים כקורת בית הבת, אבל פה זה שבועת שווא, בגלל שמדובר על הנחשים פה שמסתובבים. נחשים שפה מסתובבים, הם אף פעם לא יכולים להיות כקורת בית הבת, ולכן זו שבועת שווא. וההלכה האחרונה במשנה הייתה שבועה שאוכל כיכר זו, שבועה שלא אוכלנה. אמרנו שהשנייה היא שבועת שווא, משום שזה נשמע לבטל את המצווה. רגע שהוא אמר שבועה שאני כן יאכל, הוא לא יכול להישבע שהוא לא יכול, לא יאכל. אומרת הגמרא, אם הוא אכל את הכיכר, אז הוא קיים את שבועתו, אבל באמת נשמע שבועת שווא. ואם הוא לא אכל את הכיכר, אז הוא עבר על שבועת ביטוי. אבל האם אז הוא ניצל מאיסור שבועת שווא? הוא נשבע לאכול, ואז נשבע שלא לאכול. אם הוא לא אכל את הכיכר, הוא ניצל מאיסור שבועת שווא? לא, למה? בדיוק, כי הוא כבר נשמע, אומרת הגמרא, השתה משום שבועת ביטוי מחייב, משום שבועת שווא לא מחייב, הרי יצא שבועה לשווא. כלומר, גם אם הוא לא יאכל את הכיכר, שבועתו הייתה שבועת שווא, כי הוא מחויב לאכול את הכיכר. אמר רבי ירמיה, תנאי אף על שבועת ביטוי. כלומר, אם הוא יאכל את הכיכר, אז הוא עבר שבועת שווא, אבל לא עבר שבועת ביטוי. אם הוא לא יאכל את הכיכר, אז הוא חטא פעמיים. הוא גם הפר את שבועת הביטוי שלו, אבל גם השבועת שווא, הוא עבר עליה בכל מקרה, בעצם זה שהוא נשבע, באופן הפוך למה שהוא היה מחויב לפני. המשנה האחרונה בפרק היא בעצם החוליה שמקשרת אותנו ישירות אל הפרק הבא, משום שהיא מבקשת לערוך השוואה. במשנה אין השוואה כזאת, אבל כשרואים את שם משניות ביחד, רואים את ההשוואה ביניהן בין ההלכות של שבועת ביטוי, וזה עסק הפרק שלנו שאנחנו מסיימים אותו עכשיו, שבועת ביטוי, אוכל ולא אוכל, להרע או להיטיב, דברים שקשורים לעולמו הפרטי והאישי של האדם. מה היחס בין זה לבין תחילת הפרק הבא? שם אנחנו מדברים כבר על שבועה שבין אנשים, אנחנו עוברים מדיני הפלאה פשוטים לדיני טוען ונטען ולהלכות משפטיות שבין אדם לחברו. אם כן, מה בין שתי השבועות הללו? אומרת המשנה, שבועת ביטוי נוהגת באנשים ובנשים. כלומר, גם אישה יכולה לשבוע שבועת ביטוי בשונה מ... בשונה משבועת העדות, שהיא אישה פסולה לעדות, ממילא גם שבועת העדות שנראה מיד לא רלוונטית לגביה, בקרובים או ברחוקים. שוב, בניגוד לשבועת העדות ש... קרובים פסולים להעיד, בקשרים ובפסולים, בפני בית דין ושלא בפני בית דין, מפי עצמו. הנקודה המרכזית של שבועת ביטוי, שזה משהו שאני החלטתי להישבע. החלטה אישית שלי להישבע, כאשר אדם נשמע מפי עצמו, אז הוא חייב. וחייבים על זדונה מכות, ועל שגגתה קורבן עולה ויום. זו שבועת ביטוי. שבועת שווא נוהגת באנשים ובנשים, ברחוקים ובקרובים, בקשרים ובפסולים, בפני בית דין ושלא בפני בית דין, וגם כאן דווקא מפי עצמו, כאשר אדם נשמע שבועת שווא. וחייבים על זדונה מכות, ועל שגגתה פטור, כי קורבן עולה ויורד נוהג אך ורק בשבועת ביטוי, להרע או להיטיב, ומי שלא עומד מאחורי דיבורו ולא מממש את ההבטחות שלו. אחת זו ואחת זו, כלומר גם שבועת ביטוי וגם שבועת שווא, המושבע מפי אחרים חייב. אם הוא אמר לו, או אם הוא הבא לספר לחבר שלו לא אכלתי היום, או לא הנחתי תפילין היום, אז החבר שלו אמר אתה נשבע, ואמר אמן, חייב. טוב, כבר עכשיו מה השאלה המתבקשת שתשאל הגמרא? מה? לא, לא קשור לבטל את המצווה. מה?
אמרנו בתחילת המשנה שגם שבועת שעה וגם שבועת ביטוי זה מפי עצמו, אבל המשנה סיימה בזה שגם מישהו אחר משביע אותו והוא עונה לו אמן, גם כן חייב. אז הגמרא תכף תסביר את הנקודה הזאת. אמר שמואל, כל העונה אמן אחר שבועה כמוציא שבועה מפיו דמי. כלומר, אתה לא נשבעת בעצמך, אלא השביעו אותך ואתה ענית אמן, זה כאילו נשבעת דכתיב, ואמרה אישה אמן אמן. זה המקום הראשון בתורה שמופיע בו המילה אמן, אחר כך מופיע עוד הרבה פעמים, גם בתורה, גם בנביאים. אבל אם האישה עונה אמן על מה שהכהן משביע אותה, הרי שכביכול היא נשבעה כאילו הוציאה שבועה בפי הדם. אמר רב פאפא משמד הרב, המתנית מנוברה איתנה מדייקה. דקטן, שבועת העדות, זו המשנה הבאה שנראה מיד, נוהגת באנשים ולא בנשים, ברחוקים ולא בקרובים, בקשרים ולא בפסולים, ואינה נוהגת אלא ברואין להעיד ובפני בית דין. בסדר? שבועת העדות זה דווקא אם אתה מביא אותו לבית דין, אתה מבקש ממנו להישבע שהוא יודע, לא יודע, שהוא יודע עדות, והוא נשבע שלא יודע עד. אבל ממשיכה המשנה ומחדשת, ושלא בפני בית דין. אם תפס בעל דין אחד את בעל דין חברו שלא בפני בית דין, הוא רוצה להשביע אותו שיעיד לו, ושלא בפני בית דין מפי עצמו. כלומר, אם רובן ראה את שמעון מחוץ לבית דין, וקפץ רובן ואמר, אני נשבע שאני לא יודע לך עדות, ואחר כך נמצא שרובן שיקר, חייב קורבן. למרות שזה היה מחוץ לבית דין, כי הוא קפץ ונשבע מיוזמתו. אבל מפי אחרים אינן חייבים עד שיכפרו בין בבית דין דברי רבי מאיר. כלומר, אם רובן רוצה להשביע את שמעון, להגיד לו, תשבע לי שאתה לא יודע כלום, זה רק לפני בית דין, ולא מחוץ לבית. כך מחדש רבים. ועל זה תניה בברייתא, שבועת העדות כיצד? אמר לעדים, בואו ועדוני. והם אמרו, שבועה שאיננו יודעים לך עדות. או שאמרו, אין יודעים לך עדות. והוא אמר להם, משביע אני עליכם, ואמרו, אמן. בין בפני בית דין, בין שלא בפני בית דין, בין מפי עצמו, בין מפי אחרים, כיוון שכפרו בהן חייבים דברי רבי מאיר, קשיין אהדד. למה קשיין אהדד? כי בברייתא הראשונה נאמר שיש דבר כזה שבועה מחוץ לבית דין, אין דבר כזה. שבועה מחוץ לבית דין לפי רבי מאיר יכולה להיות רק במצב אחד, והוא ונשבע מפי עצמו. שאותו אדם קפץ ואמר, אני נשבע שאני לא יודע לך עד. אבל בכל מצב אחר אי אפשר להישבע מחוץ לבית דין. ועל זה באה הברייתא ואומרת שאם בא חברו מחוץ לבית דין וראה אותו ואמר לו משביע חני ואמר אמן חייב, תחליט. אבל אמרת במשנה מקודם שאין דבר כזה שבועה מחוץ לבית דין. אי אפשר להישבע מחוץ לבית דין, אלא אם כן הוא קופץ ונשבע מעצמו. אז קשנה הדעת, הברייתא סותרת את המשנה. אין עליו שמע מינה, הדענה אמן, הדלא ענה אמן, שמע מינה. זה יוצא חידוש גדול מאוד. כאשר אדם משביע את חברו והוא אומר אמן, זה כאילו הוציא שבועה מפיו. ולכן לשיטת רבי מאיר, חכמים חולקים על רבי מאיר. אנחנו נראה את זה תכף במשנה, ובזאת השם מחר נראה את סוגיית הגמרא על זה, אבל חכמים חולקים על רבי מאיר, אומרים אי אפשר להישבע מחוץ לבית דין. אבל רבי מאיר מבין שאדם מפי עצמו יכול להישבע מחוץ לבית דין. אלא שלדעת רבי מאיר, אם בא חברו ואמר לו משביעך אני, והוא ענה אמן, זה נחשב לשבועה מפי עצמו. זה כאילו הוציא שבועה מפיו. אז על מה אמר רבי מאיר שלא מועילה שבועה מחוץ לבית דין? אם הוא לא אמר אמן ולא אמר שבועה. כלומר, בא חברו ואמר, אני רוצה שתעיד לי, והוא בא וענה לו, אני לא יודע לך עדות. גם אם הוא לא נשבע, גם אם הוא לא נשבע במצב כזה, עדיין עבר על העבירה, אם זה היה בפני בית. כלומר, להישבע ממש בפיו, או לענות אמן על שבועה, זה הלכה אחת. אם אתה כופר בפני בית דין, גם בלי שבועה. טוב, אז זה צריך להבין יותר. מה, רבי מאיר בכלל לא צריך שבועה? אני אומר, צריך להרחיב בדבר הזה יותר, נגיע לזה בפרק הבא. אבל ענייננו הנקודה היא שמי שאמר אמן על שבועה, זה כאילו הוא נשבע ממש, ולכן זה מחייב אותו גם מחוץ לבית. אמר רבינה משמד הרבה, מתניתין דהחה, כלומר גם המשנה שלנו, עזוב רגע את המשנה של הפרק הבא, גם המשנה שלנו, מתניתין דהחה, נמי דייקה, תקטן לשבועת ביטוי נוהגת באנשים ובנשים, ברחוקים ובקרובים, בקשרים ובפסומים, בפני בית דין ושלא בפני בית דין, מפי עצמו, אין, מפי אחרים לא. נאמר בפירוש ברישה של המשנה, בחצי הראשון, שזה דווקא מפי עצמו, וקטן הסייפה, זה וזה מושבע מפי אחרים, חיה קשיינה דדי, כמו יש צירת רישה לסייפה, בהתחלה אמרת רק מפי עצמו, ואחר כך אתה אומר גם מפי אחרים. אליו שמע מנה עד הנה אמן, עד אלו הנה אמן, ואלה שמואל מייקה משמע. כלומר, אם באמת מפורש במשנה שלנו, שיש הבדל בין הנה אמן לבין לא הנה אמן, אז מה שמואל מחדש בתחילת הסוגיה שכל העונה אמן אחר שבועה כמוצא שבועה מפי? ואלה שמואל מייקה משמע,
נהג מרן, דוד ידי מגנית, אם כמה השמלה. זה באמת מה ששמול רוצה לחדש, שתבין שיש כאן הבדל בין הרשע לסיפה, ברשע נאמר רק מפי עצמו, בסיפה נאמר גם מפי אחרים, מה ההבדל? אם הוא ענה אמן, ברשע, אם אמר לו חברו, תשבע, לא אמר אמן, אני לא אכלתי היום, תשבע על זה, לא אכלתי, זה לא נחשב שבע. אבל אם אמר לו תשבע, הוא אמר אמן, אז זה נחשב כאילו הוציא שבועה מפיו, וזה מה ששמואל רצה להעמידנו על זה, שזהו הפשט במשנה. זהו, כבר הלך פרק שבועות 2, כאמור סיימנו גם את הנושא של שבועת ביטוי, גם את הנושא של שבועת שב, רק עוד מילה אחת לגבי הנושא של עניית אמן. מה הפירוש המילה אמן בעברית? מה? אמן זה מלשון, יותר מאשר אמת, אמונה. אפשר לקשר, השורש הוא שורש של א' מ' נ', של אמונה. אבל זה נכון שזה מאוד קשור לאמת בגלל שהאמנת דברים ויאמנו דבריכם. מה זה אומר? האם אתם אמינים או לא אמינים? בסדר? אז יש קשר חזק מאוד בין אמונה לבין מאמינים, בסדר? האם אתה אמין או לא אמין? בכל מקרה, זה הפירוש הפשוט של הנושא אמן, אבל כמו שאתה מאיר בצדק, מה? שיש עוד הסברים כבר בגמרא עצמה, למשל הגמרא מסכת שבת, דף קוף יוטט עמוד ב' אומרת, כל העונה אמן, פותחים לו שערי גן עדן. למה, ימי? אל מלך נאמן. הגמרא אומרת שאמן זה ראשי תיבות אל מלך נאמן. בסוף זה הכל קשור לאותה נקודה. אתה שומע ברכה ואתה אומר אל מלך נאמן, דהיינו, שיבוא מישהו ויגיד מה זה הטקס הפגני המוזר הזה, אדם לוקח תפוח, מתחיל להגיד כל מיני דברים על התפוח לפני שנותן ביס. לא, אתה אומר אמן, אל מלך נאמן. זה אמת מה שהוא אמר. זה אמת מה שהוא אמר. שהשם אלוהינו, שהוא מלך העולם, הוא גם בורא את פרי העץ. מה אתה עושה? העץ בורא את פרי העץ. לא, הוא ברך, ואתה אמרת אמן, כלומר אתה מאשר ומקיים את דבריו. אז יש סימן שלם בשולחן ערוך, בלכות ברכות, בסימן רשת דבר, שמדבר כל כולו על הנושא של עניית אמן, ועל המעלה הגדולה של עניית אמן. הגמרא ברכות דף נ"ג אומרת שגדול העונה אמן יותר מן המברך, וכו' וכו' וכו'. יש הרבה סגולות עניינים שהם אפילו סעודות אמנים. שמעתם פעם על הדבר הזה? אנשים שבאים ועושים סעודה רק כדי להגיד אמן. טוב, זה אני לא מכיר, לא בגמרא בברכות, לא בשבת, לא בשולחן ערוך, אבל אמרתי מה כן כתוב שם? לא יודע, אולי כתוב במקומות אחרים. בכל מקרה, הנושא של אמן הוא נושא מאוד משמעותי, אבל כל כולו מתחבר לפירוש הפשוט של המילה אמן, וזה קבלת הדברים, האמנת הדברים, אשרור הדברים, ולכן גם העונה אמן כאילו מוציא שבועה מפיו. זה. אז עד כאן לגבי הנושא הזה, ואנחנו עוברים אל הפרק הבא. כאמור, עובר מדיני ההפלאה הפשוטים, קשורים למסכת נדרים ונזיר וכו', לדברים שיותר קשורים לעניינים שבין אדם לחברו, להיבטים ממוניים, דברים שקשורים לבית דין, לדיני טוען ומת. אומרת המשנה, שבועת העדות נוהגת באנשים ולא בנשים, ברחוקים ולא בקרובים, בקשרים ולא בפסולים. כי אם האדם הזה בכלל לא קשר להעיד, או כזה אישה או כזה קרוב וכו', מה שייך להשביע אותו אם הוא יודע עדות או לא יודע עדות, הוא גם ככה לא יכול להעיד. ואינה נוהגת אלא בהורים להעיד, בפני בית דין ושלא בפני בית דין. בפני בית דין דווקא. ושלא בפני בית דין, אומר רבי מאיר, מפי עצמו ומפי אחרים, אין חייבים עד שיחברו בהם בבית דין, דברי רבי מאיר, כמו שראינו מקודם. אם הוא נשמע מפי עצמו, זה גם מחוץ לבית דין. אם הוא נשמע מפי אחרים, זה דווקא בפני בית דין. חכמים אומרים, אין דבר כזה. בין מפי עצמו ובין מפי אחרים, אינם חייבים עד שיחברו בהם בבית דין. כלומר, כל דין שבועת העדות, זה רק אם מישהו בא לבית דין, ובפני בית דין עמד ושיקר במצח נחושה ואמר, אני נשמע שאני לא יודע לך עדות, רק אז הוא חייב להביא את הקורבן של שבועת העדות. ואינם חייבים, ואחד חייבים על זדון השבועה ועל שיגגדה עם זדון העדות. כלומר, קודם כל, זה באמת קורבן יחידאי, שמביאים חטאת עולה ויורד על עבירה שנעברה במזיד. אני ידעתי שאסור להכחיש, אני ידעתי לו עדות ובכל זאת נשבעתי שאני לא יודע. אז זה החידוש, חייבים על זדונה וחייבים גם על שיגגתה עם זדון העדות. כלומר, מה זה שיגגתה? לא ידעתי שמי שנשבע לשקר על עדות צריך להביא קורבן עולה ויורד. טוב, פה אנחנו נאמר, היא ידיעת העונש אינה פותרת, ולכן אתה כן חייב קורבן עולה ויורד על עצם שבועתך. למה? כי ידעת את העדות. העדות היא בזדון. ידעת את העדות ובכל זאת צירבת לומר. לכן גם אם אתה טוען שלא ידעתי מה העונש ולא ידעתי שצריך להביא קורבן, אתה עדיין חייב להביא קורבן. זה המשמעות של הביטוי, ועל שיגגתה עם זדון העדות. אבל אינן חייבים על שיגגתה. כלומר,
אם באמת שכחתי את העדות, הוא אמר, אתה היית שם. ואני באמת לא זוכר. לא זוכר, לא זוכר, עברו לי כל כך הרבה דברים. לא יודע, לא הייתי שם. ואז נתארת, באמת. טוב, דבר כזה כמובן לא חייבים, כי באמת לא זכרת שאתה יודע את העדות. ואינן חייבים על שגיגתו. כמובן חייבים על שדון השמועה, קורבן עולה ומורד, ואמור, זה החידוש הגדול שאפילו המזיד חייב להביא את קורבן החטאת הזה, קורבן עולה ומורד. טוב, אז אני רוצה שנפתח את הפרק באיזשהו עיון גם בנושא הזה מצד עצמו של המצווה להישבע וגם כללית כל הנושא הזה של החובה להעיד, גם משום שזו סוגיה שהמקור שלה בסופו של דבר הוא כאן, בפסוקים שבהם אנחנו עוסקים, וגם בגלל שבאמת אחת הנפקמינות הכי מובהקות, זאת גמרא שכבר לא נספיק לראות הערב, נראה מחר, גמרא כאן בדף למד עמוד. כפי שכבר אמרנו כמה פעמים, קורבן עולה ויורד, נקבע בתורה על שלוש עבירות. והראשונה מבין שלוש העבירות, זו העבירה שבה התחלנו לעסוק עכשיו של שבועת העדות, נאמר בויקרא פרק ה' פסוק א', ונפש כי תחטא ושמעה קול עלה, יורד או ראה או ידע, אם לא יגיד, ונשא עוונו. כלומר, הוא ראה או ידע, והוא החליט לא להגיד, ולכן הוא נשא עוונו. הסביר אבן עזרא, עלה זה מלשון חרם, והכתוב אחז דרך קצרה והזהיר שחייב העד להגיד. כי אם לא יגיד, יש עליו עונש מהשם שישא עוונו. כבר אבן עזרא מעמיד אותנו כאן על העובדה שחייב להגיד, הוא לא יגיד, יש עליו עוונו. מה היחס בין שני היגדים האלה באבן עזרא? כלומר, בין המצווה, מצוות עשה שמוטלת עליו, לבין האיסור של אם לא יגיד, אז נשא עוונו וצריך להביא קורבן עולה ויורד. הרמב״ם את הדינים של קורבן עולה ויורד לגבי שבועת העדות, מונה בחלק מצוות העשה של ספר המצוות. זה לא לאו, אלא מצוות עשה. הרמב״ם אומר, המצווה הקופה נקראת, שציוונו להעיד בבית דין בכל מה שנראהו, בין שיהיה בו מיטת מי שהעדות עליו או הצלתו, הפסד ממונו הרווחתו, אנחנו חייבים להעיד זה כולו ולהודיע את העדין מה שראינו או שמענו. המקור של זה, והוא עד או ראה או ידע. כלומר, אומר הרמב״ם, הפסוק הזה לא מדבר עליו. לא מדבר על האיסור, מה שקרוי בלשון חז"ל, לכבוש עדותו. זה לא לאו, אלא זו מצוות עשה להעיד. ההרחבה שהרמב״ם מרחיב, המצוות עשה להעיד קיימת לא רק ב... אם שמתם לב, קראתי את זה מהר, קיימת לא רק בדיני ממונות, אלא גם בדיני נפשות. כלומר, הפסוק באופן פשוט מדבר על דיני ממונות, שמישהו רב עם מישהו והוא רוצה לגייס אותך כעד, לא, אומר הרמב״ם, גם בדיני נפשות מוטלת עליך חובה לבוא ולהעיד בפני בית דין. ובאמת גם בהלכה הראשונה בהלכות עדות, ההלכה הזאת שלפנינו היא ההלכה, היא הכותרת להלכות עדות, העד מצווה להעיד בבית דין בכל עדות שיוודע, בכל עדות שיודע, סליחה, בין בעדות שיחייב בה את חברו, בין בעדות שיזכהו בו. והרדב"ז שם מאיר על הפסוק עצמו. הרדב"ז אומר, על הפסוק לא כתוב שיש מצווה להעיד. הפסוק כתוב שאם הוא לא העיד אז הוא נשא עוונו. הרדב"ז אומר, הרמב״ם בעקבות חז"ל הבין שהפסוק הזה בהכרח מכוון למצוות העשה ולחיוב להעיד בבית דין, ואם כן זו מצוות עשה גמור. השאלה היותר עקרונית ומעניינת כאן היא מה שורש המצווה. מה השורש המצווה להעיד בבית דין? כמו שראינו הרמב״ם, אף על פי שהפסוק באופן פשוט מדבר על הקשר ממוני, על סכסוך בין שני אנשים, הרמב״ם אומר שוודאי שיש מצווה להעיד גם במשפט הפלילי, גם בדיני נפשות או מלכות. אומר אחין, ואולם חילוק יש בין דיני ממונות ודיני נפשות ושאר איסורים שבתורה, שבדיני ממונות אין אדם חייב להעיד עליהם מעצמו, אלא אם כן יתבעם ובעל הדבר או בעד. ובדיני נפשות ובעדות שער איסורין שבתורה, כגון שראה אחד שעבר על איסור, וכן בעדות נפשות כגון שראה מי שהרג חברו, או בעדות מכות שהכה אחד על חברו, בכל זה חייב אדם לבוא מעצמו ולהגיד עדות לפני הבית דין, כדי לבאר הרע ולהפריש בני אדם מאיסור. משורשי המצווה, מה זה שורשי המצווה בחינוך? הטעם הדקרא, מהי טעם הדקרא שהחינוך תמיד מציין, וכאן החינוך אומר, לא צריך להגיד לכם טעם הדקרא, אתם כבר מבינים לו. ברור למה יש מצווה להעיד. אבל הנקודה העקרונית בחינוך היא באמת ההבחנה הזאת בהמשך לרמב"א בין המשפט הפלילי לבין המשפט האזרחי. אומר החינוך, ההבדל הוא הבדל דרמטי, לא זו בלבד שמצוות הגדת העדות, שהחיוב להעיד קיים לא רק בדין, במשפט האזרחי, כמו שכתוב בתורה, אלא גם במשפט הפלילי, אלא שבמשפט הפלילי זו חובה עוד יותר חזקה, עוד יותר גמורה. כי במשפט האזרחי, כמו שנראה בהמשך הפרק, אתה חייב להעיד רק אם ביקשו ממך. אם למישהו יש איזה דין ודברים עם חברו והוא דורש ממך להעיד, אז אתה חייב להעיד. אבל משפט הפלילי, גם אם לא ביקשו ממך, אתה חייב לבוא. למה? כדי לבאר הרע ולהפריש בני אדם מאיסור. זו בעצם חובה דתית.
חובה תורנית, חובה כלפי שמיה, זו החובה להעיד, כך אומר לך. הסוגיה המרכזית שעוסקת בנושא הזה של החובה להעיד, היא לא הסוגיה שלנו, אלא גמרא קצרצרה במסכת בבא קמא. גמרא שאומרת את ארבעה דברים העושה אדם פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים, ואחד מהארבעה זה היודע עדות לחברו ואינו מעיד. אמור חייב פטור מדיני אדם, חייב בדיני שמיים. אומרת גמרא, מה יסקינה? אילמה בבית רי, כלומר שני עדים שיודעים עדות למישהו, פשיט השם חייבים להעיד, דאורייתא הוא, אם לא יגיד ונשא אבונו, ברור שיש מצווה להגיד את העדות. אלא שאפילו אם יש רק עד אחד, עדיין כנראה יש עליו איזושהי מצווה להעיד. זה אמרה הברייתא שאם הוא לא קיים את מצוותו, אז הוא באמת פטור מדיני אדם, אבל חייב בדיני שמיים. טוב, אז לא נרחיב פה בנושא של פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים, הבאתי איזה מקור אחד בצד השני של הדף, לא יודע אם נספיק, אני לא נספיק להגיע לזה, אבל אני כן רוצה בואו נגנוב עוד איזה שתי דקות כדי לעמוד על עיקר העניין. אומרים מטוס, ואם תאמר, הנה מי לקשה עבר על שבועתו, כי דכתיב ושמע כל הלאה. הרי הגמרא שאומרת שיש מצווה להעיד את מה היא מצטטת? את הפסוקים שלנו. ויקרא פרק ה', קורבן עולה ויורד. אבל אומרים מטוס, עוד מה פתאום? הרי הפסוקים מדברים על מה? על מי שנשבע שלא יעיד, אז הוא צריך להביא את זה, קורבן עולה ויורד, אבל לא נאמר כאן שיש חובה להעיד. אומרים התוספות לא, ויש לומר דאחי כאמר קרא, כשעובר בדבר שאם לא יגיד היה נושא אבון, אז יביא קורבן שבועה, אבל גם בלא שבועה, כלומר גם אם לא עברת על האיסור להישבע לשקר, עדיין איקה נשיאת אבון. עצם העובדה שאתה כובש עדותך ולא אומר אותה, היא עדיין בגדר נשיאת אבון. הנימוקי יוסף שם, המקור שלו הוא ברמב"ן בקונצס דינא דגרמי, משקיף על כל הסוגיה באופן שונה. תראו איך הוא אומר. למה באמת הגמרא אומרת שפטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים? ועד המחווי נחה בכובש עדותו היינו בדיני שמיים. אבל בדיני אדם לא, ואפילו למד עדיין דינא דגרמי, לפי שאין אדם חייב להעיד לחברו, אלא ממידת מילות חסד. ושונה מהחינוך שאמר שזה לבאר הרע, זה חובה דתית, מצוותית, תורנית. ושונה מהתוספות גם שאומרים שיש כאן נשיאת אבון, אומר אני מוכר יוסף מה פתאום, זה גמילות חסד. וטובה לזולת. כל החיוב להעיד יסודו בגמילות חסד, והרמב"ן שהוא כאמור המקור של הנימוקי יוסף הזה, משווה את זה למצוות צדקה. זה טוב. משווה את זה גם למצוות השבת אבדה. כמו השבת אבדה, כמו צדקה, ככה גם צריך לעזור לאיזה מישהו שיסתכסך, ראובן ושמעון יסתכסכו, מצווה עליך לעזור להם, ולבוא לבית דין להעיד לספר מה היה. אבל זו גמילות חסדים בלבד ולא יותר. המקור האחרון בהקשר הזה הוא דברי הרמב"ם בספר המצוות. אמרנו שהרמב"ם מביא את החובה להעיד כמצוות עשה, אבל הוא מזכיר אותה גם בין הלווין בהקשר מאוד מאוד מפתיע, שהמקור שלו בספרה. אומר הרמב"ם, הוא בא עזרה מהימנה להצילו, ואומרו יתעלה, לא תעמוד על דם רעך. מה זה לא תעמוד על דם רעך? אם אתה רואה מישהו שהולך למות, שנשטף בנהר, או שחיה מתנפלת עליו, אתה צריך להציל אותו. הוא כבר אמרו, שמי שיכבוש עדות, תכללהו גם כן זאת העזרה. אומר הרמב"ם, גם לכבוש עדותו, זה חלק מלא תעמוד על דם רעך. אז אם כן, החינוך, לפחות לגבי הדין הפלילי, מדבר על וביארת הרע מקרבך. הדוסות מדברים על נשיאת אבון. הנימוקי יוסף והרמב"ן חושבים שזה רק מילות חסדים, והרמב"ם מחבר את זה למשהו הרבה יותר רחב שלא תעמוד על דם רעך. מי שזה מעניין אותו, אז הבאתי כאן את פקודת בתי המשפט היום בארץ, על פי החוק האזרחי, האם חייבים להעיד? אז התשובה היא שכן, ומי שלא רוצה להעיד, מה עושים לו? אז אפשר להטיל עליו כנסות, מי שמע, זה נקרא צו הבאה. מי שקיבל צו הבאה לבית משפט לבוא ולהעיד ולא מוכן לבוא, אפשר להטיל עליו כנס ומצבים מסוימים גם להכניס אותו לכל. אבל באיזה חוק זה נמצא? בפקודת ביזיון בתי המשפט. כלומר, זה לא איזושהי חובה, תראו את ההבדל, בין מה שעולה מן הראשונים. שזאת חובה של בן אדם לחברו, זאת חובה כלפי שמיה. החוק הישראלי דווקא תופס את זה כחובה כלפי בית המשפט. זה משהו אחר לגמרי. אבל למה צריך לבוא להעיד? כי אתה מבזה את בית המשפט אם אתה לא בא, אתה מבזבז את הזמן של השופטים. אני חושב שההלכה, שהמשפט העברי, מה שנקרא, רואה את זה כמשהו הרבה הרבה יותר שורשי. הרבה יותר רמה. טוב, אז מה נפקמינה לכל הדיון הזה? נגמר לנו הזמן, לא אוכל לקרוא את זה לפני, אבל כמו שאמרתי, נפקמינה המרכזית זה הגמרא כאן בשבועות בדפלם את עמוד ב', שאומרת שתלמיד חכם פטור מלבוא ולהעיד. למה? עכשיו הרב אליושיב ראה איזה משהו קורה, אז הוא ילך לאיזה בית דין אזורי ויתחיל להעיד שם? לא מכובד. את הגמרא זה נכון בדיני ממונות, אבל בדיני נפשות, או בדיני איסורים, סליחה, לא בדיני נפשות, בדיני איסורים, מנצב אין תבונה נגד השם. כלומר, שאולי באמת יש שני ערוצים.
שני מסלולים בחיוב אגדת העדות. חיוב אגדת העדות בדיני ממונות זה רק גמילות חסדים. השבת עבדה, כמו שאומר הרמב"ן, ובהשבת עבדה באמת יש לנו דין של זקן מנה לפי כבודו, שלא צריך להשיב עבדה. אבל בדיני איסורין החובה המצוותית היא הרבה יותר עמוקה, חובה כלפי שמיא להפרוש מאיסורה, ולכן גם תלמיד חכם גדול צריך לבוא ולהעיד. תראו גם את התשובה של רבי שלמה זלמן, מדבר על מקרה גבולי שהוא בין דיני איסורין לבין דיני ממונות, האם פה חייבים או לא חייבים. נפקא מינה נוספת שקשורה להוצאות משפט, השולחן ערוך פוסק בסימן כ"ח, זה הסימן שמתחיל לעסוק בהלכות עדות וההלכות הראשונות שמדברות על המצווה להעיד, וכל מי שיש לו ראיה בעדים מטפל בהם להביאם לבית דין. כלומר, אם העד אומר אני לא רוצה לבוא, תשלם לי הוצאות נסיעה, תדאג לזה, תטפל בזה, זה אחריות של הבעל דין. זו גם כן נפקא מינה מובהקת בין שתי הגישות, כי אילו היה מדובר על מצווה דתית שמוטלת עליך כעד, לא הבנתי, אני צריך גם לקנות לך לולה, אני צריך גם לקנות לך תפילין, אבל אני צריך לממן לך את המצוות שמוטלות עליך. אבל אם נאמר שזה רק גמילות חסדים, ההלכה הזאת מאוד מובנת. זה לא מצווה שמוטלת עליך, זה מצווה שהמטרה שלה זה לעזור לזולת. אתה רוצה שאני אעזור לך, בבקשה, תביא אותי. לא נפקא מינה נוסף. נפקא מינה שלישית קשורה למחלוקת גדולה בין הראשונים לגבי ביאור הסוגיה ההיא בבבא קמא, של פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים. המחלוקת בין הראשונים היא האם פטור מדיני אדם תמיד או שהכוונה לעד אחד. יש ראשונים שאמרו שאם שני עדים כובשים את עדותם, אז הם ממש מחסירים המון הזולה, ואפשר לתבוע אותם לדין. אז זה מחלוקת גדולה בין הראשונים, לא ניכנס לזה כאן. והנפקא מינה האחרונה שהבאתי, והיא גם כן נפקא מינה מובהקת לכל הדיון, זה עד שחושש להיפגע. הרבה פעמים זה קורה, אדם יודע משהו, אבל הוא אומר, יש היום קורה לצערנו במדינה כל הזמן, כל מיני משפטים נגד ארגוני פשיעה וכדומה. הוא אומר, אין בעיה, אני יודע את העדות, אבל אם אני אבוא להעיד, יחכה לי איזה הפתעה מתחת לרכב כשאני יוצא לבית המשפט. לא רוצה לבוא. אז גם זה קשור לשאלה האם מדובר על מצווה או עליו, האם זה רק גמילות חסדים, ואז אתה אומר, סליחה, בתנאים האלה אני לא מוכן לגמול חסדים. גם זו כאמור נפקא מינה בכל הדיון הזה. זה מבוא כללי לגבי המצווה להעיד, וממילא האיסור להישבע שאתה לא יודע עדות. מחר נעבור לסוגיה הראשונה כאן בפרק. הסוגיה הראשונה כאן בפרק מדברת באופן מובהק על דיני עדות בכלל, לאו דווקא על שבועת העדות, אלא לפני שנגיע לשבועת העדות, יש כאן כמה וכמה הלכות חשובות לגבי עדות בכלל. זה בעזרת השם מחר, בשעה 11, בסדר? אנחנו פשוט טיפה בפער, אנחנו צריכים קצת זמן, אז בעזרת השם מחר, בשעה 11 עד 12,